לחייך, פרץ. רגע, רגע. אני כבר יודע את זה בעל פה. רוח רעה מהלכת אימים על אירופה. הרוח הרעה של הקומוניזם. כל המעצמות של אירופה עשו יד אח... הנה. באורח זה תייצר החברה די תוצרת להסדרת החלוקה בצורה כזו שצורכי כל אדם יבואו על סיפוקם. חלוקת החברה למעמדות שונים ומנוגדים תהיה מיותרת. אתה עקשן, פרץ, זה ייגמר לא טוב. למה לא טוב? הכל תלוי בנו. נחרוץ את הרע. נתחיל הכל מבראשית, נבנה עולם חדש עם שורשים בריאים. איזה מין חיים אלה? אתה מבלה ימים ולילות בוויכוחים במפלגה? מה זה עוזר לך? קדחת. אין לך אמונה, כי ואין לך חזון. אתה הולך ונרכב, אתה מאבד צלם אנוש. אתה בורגני. אל תקרא לי בורגני. אני עובד למחייתי ולא מנצל אף אחד. יש לך לב של אבן, שום דבר לא מעניין אותך, אתה דואג רק לעצמך. מתבייש שיש לי אח כזה. לחייך, אחי. עד 120. אתה מאבד את שפיותך, אתה הולך ומשתגע. ואתה ריאקציונר, תתבייש לך. בנו של פועל שני. הפועל הערבי הולך ומתעורר לקראת מלחמת המעמדות. זכרו, במצב של שני ציבורי פועלים הנחלקים לפי החתך הלאומי וניתנים כל אחד בידי הבולגנות שלו, הוא שם מרעיל בשביל הפועל. זה טוב, אבל זה יותר מדי מסורבל, יותר ישיר לעניין. קצר, פשוט, שכל אחד יבין. זה הכל. הגיע השעה. אנחנו חייבים לפעול. מצוין. אנחנו חייבים להילחם בנצלנות על כל צורותיה. לא נצלנות, דוד, פרזיטיות. פרזיטיות. אבל בעברית אומרים נצלנות. נכון, נכון, הוא צודק. רגע, חברים, זה לא שיעור בעברית, זאת עצרת אחד במאי. צריך לנער את האנשים, צריך לשכנע אותם, צריך מילים חזקות שיחדרו ללב. טוב, פרזיטיות. אני אכתוב פרזיטיות. פרזיטיות.